אני חוזר למדינה שבה כלום לא השתנה, אולי כלום אבל תלוי איך אתה מבין, רואה ומחשב עניינים, ואיזה אנשים אתה חותך מהחיים, כמה הוצאות, איזה עבודות, מענות, טענות, שביתות, צבאות ושריונות, אנשים בקופסאות מזהירים אותי מפני דיכאונות, אומרים שהחיים מבאסים, אבל זה תלוי מה הולך בפנים. עם יותר מדי רסטימולציות, אנגרמות ורגש כאב נפצו, כן בילון עוצר מפני הצ'ילי זרום. מקום של דינמיקות נמוכות, רק שעכשיו זה לא המקום ולא הזמן, זה איך שאני מחשב ענייני, באיזה אנשים אני חותך מהחיים, כי לא משנה כמה גבוה בשקים או איזו מדינות תסמן בדפים, אני יורד ממסלול המרוצים.